פנסה. ערב טוב לכולם, לכל הנמצאות. שיעור יהדות והורות לפרשת תצווה. לשיעור קראתי להדליק אותך תמיד. ואנחנו... איך נדלקתי מהנושא? השיעור מוקדש לעילוי נשמת צילביה בצרה עליה שלום, ולעילוי נשמת הרברט הרש מאיר בן מיכאל עליו השלום. רוח השם תניחם בגן עדן, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. ולהבדיל אלף אלפי הבדלות, ייבדלו לחיים טובים וארוכים, לרפואה שלמה של טל בן תקווה, חווה דינה אתיה בת ציפורה שבע, החייל נתנאל אילן בן שיינה, ציפורה, אמיליה בת אסתר, יהל בן שירי, ג'וד בן מאיה, ואפריים אפי בן חנה בתור שאר חולי עמו ישראל. שנשלח לכולם רפואה שלמה, ישועה מהירה, יקומו לכולם על רגליהם ויבשרו לנו כולם בשורות טובות. אמן. אז אנחנו שואלים, מה מדליק אותנו במובן הרוחני, ולמה דווקא שמן זית, שאנחנו נדבר עליו היום, וננסה לענות על השאלה דרך הפרשה, מה יותר חשוב, כישרון או התמדה? איפה אנחנו עומדים? אז הגענו לפרשה השמינית של חומש שמות, פרשת תצווה. הפרשה עוסקת, עדיין ממשיכה, זה עדיין אחת מחמשת הפרשות שעוסקות בבניית המשכן, והפרשה הזאת שלנו עוסקת הרבה בבגדי הכהן. יש כאן ממש עניין של עיצוב שלם של הבגדים, שכבות, שמונה שכבות, האפוד, החושן, הציץ, המצנפת. אבל הפרשה פותחת ככה: ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך קטית למאור, להעלות נר תמיד. באוהל מועד, מחוץ לפרוכת, אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני השם, חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. ככה פותחת לנו הפרשה. אז מיד קופצים שני עניינים. קודם כל העניין זה של השמן זית, למה דווקא שמן זית? במדבר, סיני יכלו להוציא דברים אחרים מהאדמה, יש עוד חומרים לבערה, למה דווקא שמן זית? והדבר השני שקופץ, אז המילה תמיד. מה זה הקטע הזה של התמיד? מה זה לעלות נר תמיד? למה הכוונה בדיוק? אבל לפני כן, אנחנו נשאל את השאלה המתבקשת מאליה, זה מה זאת אומרת להעלות נר תמיד? ממתי מעלים נר? נר מדליקים, לא מעלים. מה זה הסיפור הזה של להעלות נר? הוא משלב אותו. נכון, אבל למה הוא לא אומר לו תדליק את הנר? למה הוא מדבר, למה התורה שמה את הדגש על המילה להעלות את הנר, ולא על להדליק את הנר? הרי ברור שכשאני אדליק את הנר, השלהבת תעלה, כי זה מה ששלהבות עושות. הן עולות, הן מנסות להתנתק מהפתילה, כאילו לעלות למעלה. אומרים שזה דומה ליהודי שמתפלל, הלהבה, ההתנדנדות הזאת, שמנסים, גם הנשמה של היהודי מנסה לחזור למעלה, וגם הלהבה של הנר מנסה לעלות למעלה. אז ברור שאם אנחנו נדליק הלהבה, תעלה. זה מה שאש עושה. אבל למה התורה משתמשת במילה הזאת? בקשר להקרבה? אז בוא נראה. אז אנחנו רואים שבהדלקה של המנורה יש כאן יותר עניין רוחני ולאו דווקא עניין אופרטיבי. זה לא סתם להדליק אור או סתם להדליק אש, אלא יש כאן איזשהו מסר רוחני בשבילנו. בספר משלי שלמה המלך כותב, נר השם נשמת אדם. והרבי מלובביץ' כותב שהכוונה היא שהנשמה היהודית היא כמו אש, כמו להבה, שנמשכת כלפי מעלה. אבל כדי שהאש הזאת תבער, כדי שהאש הזאת תהפוך ללהבה גדולה, צריך למצוא את המתג הנכון שיצית את הניצוץ, שידליק את הניצוץ הזה. והוא אומר, קודם כל זה מתחיל בתחילת הפסוק שכתוב, ואתה תצווה. מה הוא אומר? לצוות מצווה זה מלשון צוותא, זה מלשון חיבור. אז הוא מסביר לנו שכשהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואתה תצווה את בני ישראל, הוא בעצם אומר לו, אתה תחבר את בני ישראל עם האור האינסוף. אתה תתחבר איתם, כי הרי משה מקושר כולו עם הקדוש ברוך הוא, עם האור אינסוף. הוא הרי היחידי שדיבר פנים אל פנים עם הקדוש ברוך הוא, קרן ממנו אור. הוא היה מלא באור. אז הוא אומר לו, אתה תחבר, אתה תצווה, אתה תצוות
את בני ישראל איתי. אתה תצוות אותם, תחבר אותם עם האור. והוא אומר שזה בשבילנו גם מסר, שבעצם בכל דור יש איזשהו מנהיג רוחני, שאליו או דרכו אפשר להתחבר. הוא בעצם המקור של הכוח, של היכולת של בני ישראל, למצוא את המתק בתוכם ולהתחבר איכשהו לקדוש ברוך הוא, להתחבר למקור הרוחני של כל יהודי ויהודי. ובדור שלנו היה לנו את הרבי מלובביץ', יש עוד הרבה רבנים גדולים שהם שלהבות שמצוותות אותנו. אני חשבתי על ביבי. על ביבי. אוקיי. זה גם מקור של כוח, אבל זה לא מקור רוחני. אז בעצם המסר כאן שאנחנו מקבלים רק מהקטע הזה, זה שאומנם אנחנו יצורים אוטונומיים, בודדים, כל אחד זה יחידה בפני עצמה, אבל אף אחד מאיתנו לא יכול לעשות את הדרך הזאת של החיים לבד. אנחנו אמורים להיות מצוותים איכשהו, למישהו או למישהו עם. לבד זה לא עובד, אנחנו יודעים טובים השניים מן האחד, אבל אפילו שניים זה לא מספיק. צריך יותר, גם לשניים עצמם תמיד יש את הנטייה, את הצורך להרבות את עצמם, להמשיך את זה, לעשות ילדים, להקים משפחה, כי שניים לבד זה לא מספיק. אנחנו צריכים קהילה, משפחה, קהילה, שתהיה מקור תמיכה בשבילנו. מקור לצמיחה, מקור להישענות, מקור לשאוב ממנו כוח, בשביל לעבור את מה שצריכים לעבור בדרך הזאת של החיים. נכון שגם קרבה לקהילה וקרבה לאנשים גם גורמת הרבה פעמים אי נעימויות, כי כשמתחככים קרוב לפעמים זה כואב, לפעמים זה לא נעים, לפעמים נכווים, לפעמים מקבלים מכה, אבל יחד עם זה אי אפשר בלי זה. ודבר נוסף, בלי החיכוך הזה, בלי האי נעימות הזאת, לא באמת אפשר לגדול. כי הדרך היחידה לצמוח ולגדול זה מההתמודדות וההתגברות על משהו שהוא לא נוח, שהוא לא נעים. בתוך מקום נוח ונעים לא צומחים, פשוט נשארים, כאילו וג'יטייט, כזה כמו על הספה מול הטלוויזיה. לא זזים לשום מקום. זאת אומרת, חושבים שזזים, כי הרגשות זזות, או מול משחקי וידאו, זה המון, לא אנרגיה, זה המון גירוי. זה גירוי עצום של כל החושים והרגשות, אבל הבן אדם לא זז לשום מקום. זאת אומרת, הוא לא באמת עסוק בחיים, זה פנטזיה. ולכן זה גם כל כך קשה להתנתק מזה, מהדבר הזה. אז כשאנחנו מבינים שבעצם יש צורך להיות מצוותים, יש צורך להיות מחוברים, יש צורך לצאת מהגבולות של עצמנו ולהיות בתוך קהילה, בתוך חברה, זה בשבילנו גם כן מסר לנו לעזור לילדים שלנו להצטוות. לא מדברת רק על להצטוות במובן של זיווג וכל אחד שימצא את החתן או הקלה, אלא גם לילדים צעירים יותר, לעזור לפתח קשרים חברתיים, לעזור לשמר קשרים חברתיים. יש ילדים שזה לא בא להם בקלות, יש ילדים פחות חברתיים, פחות חברותיים, יש ילדים שהם פחות מקובלים בכיתה ונדחים. אז אם במקרה יש כאלה ילדים אצלנו בבית, צריך למצוא דרכים לעשות להם איזושהי חברה. כי בלי זה הבן אדם באמת לא מצליח לצמוח. זאת אומרת, גדלים בשנים, אבל לא באמת גדלים. כאילו להזדקן זה לא נחשב לגדול. זה רק בשנים, זה לא צמיחה. אז הדלקת הנרות והמנורה, לפי הפירוש שאנחנו מבינים, היא מעלה את הנשמות של כל יהודי ויהודי מעלה, כי זה הדרך. והוא אומר, יש דרך גם לעשות את זה. רש"י מפרש, להעלות נר מדליקן עד שתהא שלהבת עולה מאליה. מה זה אומר? הוא אומר, כדי שאפשר יהיה להדליק את הנשמה, כדי שאפשר יהיה להדליק את הפתילה, להדליק את הנר, זה לא מספיק רק לעשות ככה עם הגפרור, זה לא מספיק רק ללחוץ על המתג, זה אפילו לא מספיק לקרב את הגפרור לפתילה. אלא מה? צריך לעמוד שם עם הגפרור, צמוד לפתילה, ולחכות שהאש תתפס בפתילה, ותתפס מספיק טוב, שהיא יכולה להמשיך לבאור בעצמה, בלי העזרה של הגפרור. זאת אומרת, זה לא רק עניין של אני מדליקה והולכת. אפילו בקיריים של גז, שיש את המדליק האוטומטי הזה, אפילו שם צריך לחכות. צריכים לחכות כמה שניות שזה יתפס. שזה יתפס ויוכל ללכת לבד. זאת אומרת, הניצוץ לבד הוא לא מספיק. הוא טוב, אבל הוא לא מספיק.
אז אם אנחנו מדברים על, על קשר עם הילדים שלנו, או במיוחד בעניין של חינוך, כשאנחנו מלמדים ילד לעשות משהו חדש, או אנחנו מלמדים ילד רעיון חדש, או התנסות חדשה, ואנחנו רוצים להעביר מהאור שלנו למישהו אחר, להדליק, כן, להעביר את האור הלאה, זה לא מספיק להסביר וללכת. צריכים להישאר שם עד שהילד יכול לעשות את זה לבדו, עד שאנחנו רואים שהוא קלט. אז בדברים שהם דברים אופרטיביים, כמו לסרוך סרוכים, לסגור את הכפתורים, לצחצח שיניים, לשטוף ידיים, זה לא בעיה, זה רואים את זה ברגע שהילד קלט ושולט בעניינים, אנחנו יכולים כבר לעזוב אותו. אבל כשמדובר בדברים שהם יותר נפשיים, יותר רוחניים, זה צריך יותר זמן, יותר אורך רוח ויותר זמן. צריך ללמוד את הדרך של הילד, איך נוח לו גם כן, איך יהיה נוח לו שנדליק אותו, כמה זמן צריך לעמוד לידו. יש ילדים זה מעצבן אותם שנמצאים לידם, הם רוצים לבד, הם רוצים לטעות לבד, הם רוצים וזה נהדר דרך אגב, זה מצוין, כי ככה לומדים הכי טוב. אז צריכים לראות מה טוב, רק ברגע שהמיומנות נרכשה ואנחנו יודעים שזה כבר שלו, שלבת עולה מאליה, אז אפשר להזיז את הגפור, אז אפשר לזוז. המקור שהדליק יכול לזוז מהעניין. אז כשמשה מצוות אותנו עם הקדוש ברוך הוא, ואתה תעלה, ואתה תצווה את בני ישראל, הוא אומר שבעצם הרבי מלובביץ' מסביר לנו, שכשמשה רבנו מגלה בכל אחד ואחד את הכוח שחבוי בו, כאילו את חומר הבערה שחבוי בו, אז הוא כותב, בנוסף חיזוק האמונה, פעל גם שציווי הוא מלשון צוותא וחיבור. משה רבנו הוא לא שם רק כדי להעביר להם את התורה, ורק כדי למסור להם את כל מה שהקדוש ברוך הוא מעביר לו, הוא לא רק צינור להעברת מידע, אלא הוא גם צינור של חיבור אמיתי, רגשי ורוחני, לתחושות הפנימיות, לאמונה ולקרבה שיש לכל יהודי ויהודי לקדוש ברוך הוא. הרבי יוסף חיים, שזה הבן איש חי, אני לא יודעת אם אתם שמעתם עליו, הוא היה, הוא פעל בסוריה או בעיראק, אחד מהם, לא זוכרת בדיוק, עיראקי, בעיראק, ואומרים שבזמנו לא היה יהודי אחד שלא שמר שבת. הייתה לו כזאת השפעה עצומה על האנשים, הוא היה מוסר דרשות ושיעורים, והוא מעולם לא חזר על אותו שיעור פעמיים. הוא היה עושר עצום. אז הוא אומר, נר השם נשמת אדם. אנחנו יודעים שאת האמרה הזאת של משלי, של שלמה המלך. מה הוא אומר? הוא אומר, נר דולק, מורכב מפתילה, ומהשלהבת שדולקת על הפתילה. השלהבת דולקת ממה? מהכוח שיש לפתילה לבאור. ממה מקבלת הפתילה את הכוח לבאור, את כוח הבערה שלה? מהשמן. אז הוא אומר, כך גם הבן אדם בקשר לעבודה שלו עם הקדוש ברוך הוא. הפתילה זה הלב, והשלהבת זה הכלים שבהם הבן אדם משתמש כדי להוציא מהכוח אל הפועל את מה שיש לו בתוך הלב. הוא קורא לזה סתרי הלב, שזה בעצם האהבה שיש לבן אדם, אהבה טבעית שיש לבן אדם לקדוש ברוך הוא. והוא אומר, כמו שהשלהבת במקדש צריכה שתהיה עולה מאליה, כך גם המעשים של בן אדם צריכים שיעשו לשם שמיים, למעלה, לכיוון למעלה. לא להסתכל מסביב ולראות מה אחרים רוצים ואיך אחרים רוצים שזה ייראה, אלא כדי שבאמת הנשמה תוכל להתחבר, כדי שבאמת אפשר יהיה להרגיש את החיבור הזה, את הצוותא הזה, צריכים לעשות לכיוון ההוא, לא לכיוון הצדדים, אלא לכיוון למעלה. והוא אומר, עולה מאליה, אליה אותיות אל יא. אל יא. שהכוונה תהיה טהורה ותעלה אל יא. מאליה, לאל יא. אני אקפוץ על זה, נעבור הלאה. נעבור, הרבי, עכשיו נעבור לזה, ענינו לעניין של להעלות את הנרות, למה הדגש פה על להעלות את הנרות ולא להדליק את הנרות סתם. כי יש כאן עניין, יש כאן עבודה שלמה. עכשיו בוא נראה לגבי השמן זית והתמיד. אז בוא נתחיל עם השמן זית. הרבי מלובביץ' מביא שלושה
בקשר לנר תמיד. כן. אז בבית כנסת הוא כל הזמן בוער. נכון. אז כל הזמן ממלאים שמן? רק בשביל לדעת, אני לא יודעת. כן. שזה עובד על גז או על מה זה עובד. לא, בבית כנסת זה לא, זה עובד על חשמל. זה סימבולי. זה סימבולי, כי בזמן שאין לנו בית מקדש, אז אין את נר התמיד באמת, אז יש כאן עניין סימבולי של נר תמיד. מבחינה ביטחונית, נורא קשה שמן או נר, זה דליק, זה מסוכן. אין מישהו שמשגיח את זה כל הזמן, כמו בבית המקדש. אבל עוד הפעם, זה די סימבולי, כי אין לנו כאן באמת את הכהן גדול, ואין כאן, לנו את המנורה, ואין לנו את נר התמיד, אז, אבל זה בהחלט סימבולי, ובאמת התמונה שבחרתי לשיעור זה בדיוק זה. זה נר התמיד של הבית כנסת. לא שלנו, אבל כאילו באיזשהו בית כנסת. גם אצלנו יש, בכל בית כנסת יש. אז הרבי מלובביץ' מביא לנו שלוש סיבות או שלושה דברים שכתוב במדרש רבה על הפרשה, שממשיל את בני ישראל לשמן זית. שזאת בעצם אחת הסיבות למה שמן זית. למה שמן זית? כי שמן זית דומה לבני ישראל. שזה, יש לנו קרבה אחד לשני. אז יש שלוש סיבות, אני מתחילה מהשנייה, לראשונה אני אגיע בסוף. הסיבה השנייה, אומר המדרש, מה ראה ירמיה למשול אבותינו כזית? כתוב, זית רענן, יפה פרי תואר, קרא השם שמך. כאילו השם בעצם קרא לנו זית. ואומר, מה הוא ראה ירמיהו לעשות את המשל הזה? אלא כל המשקין מתערבבים זה בזה, והשמן אינו מתערבב, אלא עומד. כך ישראל אינה מתערבים עם העובדי עבודי הכוכבים. כמו שהשמן לא מתערבב עם שום נוזל אחר, גם בני ישראל לא מתערבבים עם שום עם אחר. בלק שבא לקלל את עם ישראל, ברך אותנו, במקום יצא, בא לקלל ויצא מברך, אחד הדברים שהוא אמר, עם לבדד ישכון. זה גדולתנו שאנחנו מסוגלים להיות מופרדים, כמו שמן זית. הדבר השני, שזה מספר שלוש, אבל זה השני אצלנו, כל המשקין שבעולם, זה המילים של המדרש, כל המשקין שבעולם, אדם מערב בהם, ואינו יודע איזה תחתון ואיזה עליון. אבל עם השמן, אפילו אתה מערבו בכל המשקין שבעולם, הוא נתון למעלה מהם. כך אבותינו, בשעה שהיו עושים רצונו של מקום, ניצבים למעלה מן העובדי כוכבים. מה אומר? לא רק שהשמן לא מתערבב באמת, מתערבב מבחינת תרכובת עם שום נוזל אחר, והוא לא מתמוסס בשום נוזל אחר, אלא כשמנסים לערבב אותו, הוא מפריד את עצמו, הוא לא רק מפריד את עצמו כמו שאמרנו, הוא גם עולה למעלה, הוא מעליהם. אז מה הוא אומר? אבל מתי? מתי בני ישראל באמת מעל? רק כשהם עושים רצונו של מקום. זאת זה כבר אנחנו מגיעים, כן? זה גם מה שקשור שמופרד זה גם ומובדל, זה גם קדושים? כן. אנחנו יודעים שקדוש זה מילה נרדפת להבדלה, למובדל, לנפרד. אבל אי אפשר, כן. הפירוש, אני לא מבינה. כן, אחד הפירושים. כתוב בפרק, בתהילים, בפרק ב', שזה פרק שנהוג לקרוא בכל חודש אדר, עד פורים, אז יש לנו עכשיו ארוך לקרוא, זה פרק שמיוחס לאסתר המלכה, ואחד הפסוקים היא אומרת שם, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, היא כאילו אומרת לו, איפה אתה? אלי, אלי. בתהילי? מה? בתהילים. בתהילים, כן. שהיא שואלת אותו, איפה אתה? לאן נעלמת? אתה רחוק. אתה מובדל, אתה מופרד. תהילים לא נכתב לפני אסתר המלכה? תהילים נכתב לפני. אומרים שהוא מיוחס לאסתר המלכה. היא כתבה. תהילים? את מה? את ספר תהילים? לא, את תהילים. את פרק הבית. את מזמור כ"ב. רק את הפרק הזה. אלי, אלי, למה עזבת אני? לא את כל ספר. רחוק מליבי, דברי שאגתי. כן, כן. היא כתבת תהילים. דוד המלך, אבל לא רק, אבל לא רק. דוד המלך, משה רבנו, מזמור צדיק, זה תפילה למשה איש האלוקים. ויש גם אסף, ויש גם קורח. ויש קורח, בני קורח, גם שיש להם, לא רק דוד המלך. ספר תהילים הוא מקבץ של כותבים?
זה לא מקבץ שכותבים, זה הרוב דוד המלך כתב. זה מה שאני יודעת, בגלל זה אני מתפלא, איך יכול להיות אסתר אם דוד המלך כתב? הוא מיוחס לאסתר. לא, מוקדש, הקדשה. אבל איך הקדשה נראית? טוב, בסדר. נדבר על זה בפעם אחרת. אוקיי. אז הוא אומר, רבי מלובביץ' אומר ככה, איך זה יכול להיות שבני ישראל הם הרי מיעוט לעומת כל שאר העמים, והתורה בעצמה קובעת, יש אחת המצוות בפרשת משפטים, זה אחרי רבים להטות. זאת אומרת, כשמדברים על משפט, שצריכים לקבוע משפט, ויש עניין של כמה שופטים, אז הדין ילך על פי הרוב של השופטים. אז הוא אומר, איך זה יכול להיות שבני ישראל הם כל כך מעט, ואחרי רבים להטות, זאת אומרת, יש עניין של להתמזג עם הרוב, ולא רק שאנחנו לא, אנחנו תמיד ניכרים בשונות שלנו מאחרים כל הזמן, ואנחנו לא מתבקלים אליהם, בדיוק כמו השמן. זאת אומרת, יש איזו איכות לעם ישראל, לעם היהודי, שהוא טבוע בו כמו שזה טבוע בשמן. שלא יעזור כמה מנסים לערבב אותו, הוא לא מתערבב והוא הוא צף ועולה למעלה, ותמיד בולט בייחוד שלו, במשהו אחר. אבל כדי שזה יקרה, צריך להתקיים התנאי הראשון של המדרש, וזה הראשון. מה כתוב? מה אומר המדרש? מה הזית הזה, עד שהוא באילנו, מגרגרין אותו, ואחר כך מורידין אותו מן הזית, חובדין אותו, וחור, ורק אחר כך נותנים את שומנן, כך ישראל. מה הוא אומר? כדי שבני ישראל יוכלו לשמור על הייחודיות שלהם, כדי שהם יוכלו לשמור על ההיבדלות שלהם באמת מעמים אחרים, רק אם הם באמת ידמו לשמן זית בסיפור הזה, בעניין הזה, בנקודה הראשונה. מה? אם הם יגיעו באמת, אינם מתערבבים עם העובדי כוכבים, הם יוכלו להגיע למצב שהם ניצבים למעלה, מעליהם. אבל, הוא כותב ככה, הסיבה שיהודי עלול לטעות בעניין הזה, ולא להקפיד על אי ההתערבבות עם העמים האחרים, נובעת מחיסרון בנקודה שהמדרש מציין כחלק מתהליך הפקת השמן. חובטין אותו. יהודי נדרש לקטוש את עצמו, להכניע את התאוות שלו, והוא אומר, די בקטישה קלה כדי להפיק שמן. בדיוק כמו שהיה בהדלקה של המנורה במשכן, שהשמן ששימש להדלקה של המנורה במשכן, הופק בקטישה קלה. לא קטישה חזקה. זה תהליך, שאני אסביר? זה תהליך של הפקת השמן? כן, קוראים לזה מסיק. רוצה לספר לנו על זה? לא, אבל ההבדל הוא כשעושים שמן לשימוש, אז יש את האבן שלוחצת ויוצא. וכשעשו שמן צהור לבית המדרש, זך, הזיתים עצמם, מאחור אחד את השני, לא נגעו בהם, לא עשו מיכה. ובגלל זה זה גם לקח הרבה זמן. להפיק את השמן. להפיק את השמן הזה. זה לא מיכה, אסור למאוך אותה. וצריך לחבוט. יש את החביתה. חובטים בהם כן. אבל לא, לא, הם קוראים לזה קטית. קטית יש עניין של לקטות. לקטות יש עניין של הקיטות. שזה, יש איזה מכות שנותנים, אבל קלות. זה לא אותה אבן רחיים ענקית הזאת שאנחנו רגילים לראות במסיקים שהיינו הולכים בזה, זה משהו עדין יותר, אבל עדיין יש עניין של לגעת בו. אז תכף נגיע לעניין הזה, אבל אנחנו מבינים ממה שמאמרו לנו כאן, שאושר אמיתי של יהודי לא יכול להגיע מהתערבבות עם מישהו שהוא לא יהודי. זה לא, פשוט לא יכול להגיע. למה? כי מכל יהודי יש הרי בתוכו ניצוץ של אלוקים, ממש מהקדוש ברוך הוא עצמו. אז הניצוץ הזה לא יכול להרגיש טוב אם הוא לא מתחבר עם משהו דומה לו. אם אנחנו לא מתחברים עם משהו שהוא דומה לנו בעצמיות שלו, בעצמות שלו, אנחנו לא יכולים באמת להגיע למצב של אושר. אושר מגיע מעבודה קשה של בן אדם שמביאה להתחברות לעצמו. ולאמת הפנימית שחבויה בו, והאמת הפנימית שחבויה בכל יהודי ויהודי, זה האמת של הקדוש ברוך הוא, זה הניצוץ של הקדוש ברוך הוא.
אבל כדי להגיע לשם, למקום הזה, חייבים לעבור איזשהו תהליך של קטית. שמן זית, זך, קטית, למאור. צריכים להגיע לזה. צריכים לקטות אותו. זה לא בדיוק קטישה, זה משהו טיפה יותר עדין. הבשר של הזית הוא מר מאוד, אי אפשר לאכול זית ככה כמו שהוא מר. זה קומפרשן, הקיטוט זה קומפרשן, זה לא אבן רחיים. זה מה שהיא אמרה, שזה לחץ אחד על השני. כן, זה קומפרשן. זה ככה הסבירו לי בישראל. רק בתהליך הזה של השבירה הזאת, אפשר להגיע לאוצר הזה שגלום בפנים, שצריך לצאת משם, אבל הוא לא יכול לצאת משם סתם. הוא צריך איזשהו לחץ עליו, הוא צריך איזשהו משהו שהוא לא בהכרח נעים. זה אחרת לא יוצא, אחרת השמן לא יוצא. והרב מנחם וילהלם, שהוא הרב השליח של חב"ד בבנקוק, הוא אומר, כמו שאמרנו קודם, דווקא כשאדם במקום של שבירה, דווקא במקום של הקטית הזה, רק משם הוא יכול באמת לצאת ולהגיע למקום רוחני גבוה. רק משם באמת אפשר לצאת ולבנות את עצמך ולמצוא את עצמך, למצוא את הכוחות שיש בך ולגדול באמת. אז כשאנחנו בעצם מגיעים למקום האושר הזה, תחושת האושר, תחושת השמחה שלנו, תחושת הסיפוק שלנו, מגיעה כשאנחנו מצליחים לשבור לאורך היום את הרצונות הקטנים והאנוכיים האלה שלנו שלא מקדמים אותנו באמת לשום מקום. כן? אחר כך, העוד מעט, הלא נורא, מחר, הדחיות הקטנות, כל מיני דברים שאנחנו בעצם לא מאפשרים לנו להתחבר לרצון האמיתי הפנימי שלנו, שהוא לא יעזור שום דבר, זה להתחבר לקדוש ברוך הוא, כי הניצוץ שם בפנים, זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא מבקש. אז השמן הזה שמופק מהזית, הוא מייצג בעצם שפע מרוכז. מזית אחד יוצאות כמה טיפות, זה ריכוז של משהו, של טוב ושל אור. כן? אז כמו שהזית רק קטן ולא משמעותי, אפילו מרי מנסים לאכול אותו, אבל אי אפשר ללכת שולל מהחיצוניות של שום דבר, אי אפשר לדעת מהחיצוניות של שום דבר, מה באמת חבוי בפנים, ומה יצא אם קצת נלחץ עליו. אם טיפי נלחץ עליו, מה הולך לצאת משם? איזה שמן טהור, איזה אור הולך לצאת משם? איזה טוב הולך לצאת משם? אבל צריך ללחוץ. אבל צריך ללחוץ קצת. צריך ללחוץ קצת. כן, צריך ללחוץ קצת. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים להוציא מעצמנו, מבני הזוג שלנו, מהילדים שלנו, מהקהילה שלנו, באמת להגיע לתמצית של הטוב שחבוי בפנים, חייבים להפעיל טיפה לחץ. אבל לחץ מתון, זה לא צריך להיות פטיש 10 קילו, לא יוציא שום דבר מכלום. אם שמים פטיש 10 קילו על הזית, הוא מתרסק, וכל השמן מתערבב עם כל המילנים ועם הגרעין, וכבר אי אפשר לאכול את זה. צריכים ללחוץ בעדינות, לעשות לחץ עדין, אבל חייבים ללחוץ. חייבים להבין שילדים, אם לא מעמידים אותם, לא לוחצים עליהם, להוציא מעצמם, לגלות את השמן שיש בהם, הם לא יגלו. הם לא יגלו. הם פשוט לא יגלו. אני יודעת מפידבקים, ממשובים שאני מקבלת ממורות שעובדות עם ילדים קטנים, שהילדים של היום הם חרדתיים בצורה שקשה אפילו להסביר את החרדה שיש להם כל הזמן. בעיניי זה לא תמוע בעיניי, כי ילד שמגיע לבית ספר, אחרי 6 שנים שהוא היה בבית ומעולם לא לוחצו עליו להתאמץ, להשיג משהו, לא יודע שיש בו משהו בכלל. אז הוא חרד כל הזמן, זה נורא מפחיד. זה נורא מפחיד לדעת שאני לא יכולה לדאוג לעצמי. ילדים חייבים לגלות את הכוחות שתמונים בהם, את השמן שיש בהם, את התמצית הנהדרת הזאת. ואת זה אפשר לגלות, לעזור להם לגלות רק אם מפעילים עליהם לחץ. והיום ילדים, לצערנו, זה עד גיל מאוד ארוך, אחרי 20 ו... גם הצבא. לא רק בגלל הצבא, גם פה, עם כל התקופה הארוכה מאוד של הלימודים, שילדים נשארים תלויים בהורים שלהם, ולא באמת עושים את הספרציה שילד צריך כדי להגיע לבשלות ובגרות אמיתית, אז תקופת ההתבגרות מתמשכת. אז ההורים
אז ילדים הם ילדים גם שנדמה להם שהם לא. אני לא יודעת אם אנחנו, זה גם עניין של התקופה שאנחנו חיים בה. החיים התארחו. ההורים, הם לא סומכים בלעובד בספר, בצבא הם מתערבים. זה גם נכון, אבל זה מתחיל בגיל מאוד צעיר. לגונן הזה על הילד ולא לתת לו להתנסות בחיים, ליפול ולקום. לתת לו להיכשל. כן, מפחדים נורא מכישלונות כל הזמן. אז אנחנו יודעים האור שיש בכל אחד, האור שמופק מהשמן הזה, הוא טוב. איך אנחנו יודעים שהוא טוב? אנחנו יודעים שכל העניין הזה הוא טוב, הדחיסה הזאת כדי להפיק שמן, כדי שיהיה אור. איך אנחנו יודעים שזה טוב, האור הזה? כי אנחנו יודעים שכבר בבראשית, פסוק רביעי, אני חושבת, בבראשית, ויער אלוקים את האור, כי טוב. ישר אור וטוב מגיעים ביחד. ואחר כך משה רבנו, שהיום זין באדר, זה גם היום הולדת שלו וגם היום פטירה שלו, של משה רבנו, ביום לידתו נאמר על משה רבנו, כי טוב, ותער האישה ותלד בן ותראה אותו, כי טוב. מה זאת אומרת? חז"ל אומרים לנו שבשעה שמשה נולד, נתמלא הבית כולו אור. זאת אומרת, יש לנו ישר עוד הפעם את הטוב ואת האור הזה ביחד. יש משהו... זה גם יום שלישי היום פעמיים. פעמיים כי טוב. צריך להדליק נר, נכון? כן. אני אחר כך אגיד לכם, קצת הסוף, את הגפן. אז הזמן הזה הוא זמן מאוד מיוחד. יש משהו באור שעושה לכולנו מאוד טוב. כולנו יודעים שבחורף כשיש פחות שמש, יש פחות שעות אור, יש דיכאון שנקרא דיכאון חורף, הוא מוכר, הוא ידוע. יש איזה משהו שהגוף שלנו הולך לסינתזה של כל מיני ויטמינים שבלעדי אור אי אפשר, וזה משפיע על המצב רוח שלנו. אור זה דבר חשוב, חשוב למלא את הבית באור. אור עושה טוב, אור וטוב הולכים ביחד, יד ביד. זה גם אנחנו כמו העץ צריכות שמש, בלי שמש אין פוטוסינתזה, אין, לא גדלים, לא צמחים, הכל קמל כזה, נראה חסה נבולה כזאת. אז הבן איש חיים מוסיף לנו כאן גם כן בעניין הזה של השמן של עץ הזית. הוא אומר שבזוהר, בפרשת נשא, מדובר על זה ששתילי עץ הזית הם מיוחדים מכל האילנות כולם. ולמה? כי עץ הזית זה העץ היחידי שיש בו פירות כל השנה. כן? כן. כל השנה יש זיתים כל הזמן. מה? נכון, אבל יש זמן קטיף. יש מסיק, אבל לא כל הזיתים נופלים מהעץ. במסיק, הרי... מנערים אותם. מנערים, לא כותפים ידנית, מנערים. שמים שקית מסביב. שמים קנבס כזה, הניוטה הענקית כזאת על הרצפה, ומנערים את העץ, מה שנופל, נופל. ומה שלא, לא נוגעים. לא, לא נוגעים. היום יש מכונה בכלל מיוחדת, זה בא... וזה מנענע את העץ בעצמו. פעם היינו עושים את זה ידנית, היינו מנערים ידנית, היה נופל, היינו אוספים בסלים את כל הזיתים שנפלו על הבד. באמצע, מנערת, דיקית, וזה הכל נופל. נכון, יש חורים, נכון? תלוי, לא תמיד, לא תמיד, יש כאלה שהם ירוקים. לא כולם שחורים. אז תחשבו על זה שבעצם אנחנו מדברים על... שחור זה תהליך, זה לא... נכון, זה ירוק הכל. היה הכל ירוק? לא, יש כאלה שיש להם כתמים יותר אדומים כאלה, זה תלוי בזן של... אסורים תמיד ירוקים. תלוי איזה עץ. כן, אבל... אבל אנחנו רואים, תחשבו גם על זה. פעם היינו יוצאים נגיד בשבתות, בחבותיו, בחופשים, לוקחים את הילדים, הולכים לעשות קטיף, הולכים לקטוף תפוחים, הולכים לקטוף תפוזים, הולכים לעשות מסיק, הולכים לעשות... איך הם עושים את זה אם יש מכונה? לא, אבל יש מקומות שמזמינים, תבואו גם בארץ, לקטיף תותים, לקטיף דובדבנים, לקטיף... מה שאני מנסה להגיד שזה מתקשר לנו לעניין, שילדים גדלים בלי... להבין מאיפה זה בא. לא זה, בלי למתוח את היכולת שלהם, בלי לגלות את היכולת שלהם, מה אני מסוגל לעשות. ילד שלא, כל החוויות האלה שהיום הכל מכונות כמעט עושות, כל החוויות האלה בעצם מאפשרות לילד לגלות את הגוף שלו, את
את הגבולות שלו בתוך המרחב, מה אני מסוגל לעשות, מה אני לא מסוגל לעשות. לנהל שיחה בעל פה. למשל, למשל, אבל אני מדברת ממש על עשייה פיזית של דברים, להתמודד עם משהו, לטפס על עץ, לרדת מהעץ, לא יודע, לעשות דברים שגורמים לילד להרגיש, וואלה, אני יכול, יש לי על מי לסמוך על עצמי, כי אני יכול, אז לא יהיו כל כך הרבה חרדות. אז הוא אומר, גם התורה שלנו, גם האור שיש בתורה, נמשל האור של שמן הזית, למה? כי יש אותו תדיר כל השנה. כמו שיש לנו תורה כל השנה, כמו שיש לנו זיתים כל השנה, יש לנו שמן זית כל השנה, ויש לנו תורה כל השנה. זאת אומרת, לתורה אין עונות. לא צריכים איזו עונה מיוחדת בשביל ללמוד תורה. כל יום, כל הזמן, תמיד. אפשר תמיד. תכף נגיע לתמיד. נגיע לתמיד. אבל לפני התמיד, אני רוצה להגיד לכם שיש סגולה מאוד גדולה, להדליק גם את נרות חנוכה וגם את נרות שבת עם שמן זית. קטית טהור כזה, אקסטרה ורג'ן אוליב אויל, מאלה. כתוב... זה ב... יכול להיות שמן שבמטבח? כן, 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 שמן לאכילה, כזה. כן, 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 כזה. כתוב בתהילים, קודם בקוסקוט הגדול הזה. באמת אפשר? כן, כן, לא רק שאפשר, רצוי, רצוי. למה קונים את כל השמן הזה? מי קונה? לא, קונים, זה כמויות, זה יותר פרס, כי זה לא מטפטף על הפמוטים, זה לא מלכלך, אז עובדים פחות. למרות שאפשר להעביר את זה לבקבוקים, לא, יש כמו הבקבוקים שעושים איתם רטבים במטבח, אלא עם הפייה הקטנה, אז יש פרצים, לא משנה. כתוב בתהילים, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. איפה זה כתוב? תהילים. פרק קוף, חף, חת, פסוק, גימן. הכל פה. אם אתם מדפיסות את הדפים, אז יש לכם את הכל, עם כל המקורות, עם הכל נמצא פה. אין אושר יותר גדול להורים מלדעת שהילדים שלהם בריאים וטוב להם. אנחנו דיברנו על זה כבר כמה וכמה פעמים. אבל אני שומעת מהרבה מאוד מהורים שקשה להם מאוד כשהם נעלמים לא עם יהודים, לא עם משלנו, שיוצאים עם אחרים. ואני לא מדברת על אלה שנושרים מבתים חרדים. אני מדברת על... משלנו, רחינונים, אלה שתמיד אומרים, העיקר שהיא תהיה מאושרת, העיקר שהוא יהיה מאושר, אבל זה לא עובד ככה, כי את האושר הזה אי אפשר להגיע אליו, דיברנו עליו קודם, אי אפשר להגיע לאושר האמיתי הפנימי הזה שכל יהודי מחפש, אם לא מתחברים למקור של האושר הזה, למתג הזה, למה שמדליק את הניצוץ, למה שמעלה את השלהבת, את האושר האמיתי באמת אי אפשר להגיע אליו אם לא ככה. בעלי סיפר לי פעם, לפני כמה שנים, הוא עובד, הוא עושה קונסטרקשן, והוא היה צריך להגיע לבית של מישהו, אני לא זוכרת למה הוא היה צריך להגיע לשם, הוא גר במקום במנהטן, הבניינים העשירים האלה עם הדורמן, והוא ממש כזה בלמעלה מהפנטסים שיש להם כזה שתי קומות, וזה בחור ישראלי, השם שלו ישראלי, אני חושבת שאפילו שם מחש לו כהן או לוי, לא יודעת, מאלה. ובעלי מספר לי שהוא פותח לו את הדלת, וזו דירה כזאת מפוארת, ובעלי רואה עד הסוף של הדירה, והוא רואה עץ בדירה. אז כנראה הבחור ראה על הפרצוף של בעלי שהוא כזה, עשה כזה, לקח איזה אוויר, מילימטר רוורס, אז הוא אומר לו, זה העונש שלי, הוא עושה לו כזה, זה העונש שלי. אז אופר אומר לו, מה? אז הוא אומר לו, זה העונש שלי שהתחתנתי עם גויה. העץ. כן. זה כאילו, מה הוא אומר? הוא אומר, אני חי בעונש, אני כאילו מעניש את עצמי על מה שעשיתי. עשיתי לא נכון, בחרתי לא נכון, ואני חי בעונש תמידי. ואנשים צריכים להבין את זה, שזה לא, אומרים, הם בני אדם, אנחנו בני אדם, זה לגמרי נכון, יש אנשים מדהימים. זה לא קשור אחד לשני. הנשמות שלנו לא שייכות. יש הרבה אנשים שהם לא יהודים, בגלל שעברנו בהיסטוריה כל מיני דברים, ואנשים שהיו יהודים התערבבו עם לא יהודים, ויש הרבה אנשים שהם לא יהודים שיש להם בתוכם,
אני חושבת שזה הרבה מהגיורים האלה שבאמת מעוניינים להתגייר, זה אנשים שיש להם, אחד שזה גיור אמיתי, לא גיור שיש להם נישואים, שזה בהיסטוריה שלהם, יש להם כנראה אבות אבותם, סבא סבתא, לא יודעת איפה, המון אני יודעת מגירוש ספרד הגיעו לארצות הברית למשל לדרום אמריקה, לדרום אמריקה ודומיניקן רפובליקה, תראו יש שם ערים קטנות, כל אלה שיש להם שמות של פרחים של עצים הם יהודים, גם בקוסטה ריקה בכניסה לזה יש יש איזה מישהי שפגשתי דרך האינטרנט שהיא מטקסס, היא נוצריה, היא מיניסטר אפילו, אבל היא גילתה שיש לה שורשים יהודים, היא עושה חלות, דרכך הגעתי אליה, חיפשתי באינטרנט לפני שנים איך קולעים חלה משש, והגעתי לוידאו שלה, ואני כזה, אבל השם לא מתאים לי עם החלה, ואיזה חלה יפה, ועל השם לא מתאים. יצרתי את הקשר באימייל, והתחלנו לדבר, והיא גילתה לאט לאט עם הזמן, שיש לה שורשים יהודים, היא לומד, אז בזמנו, הקשר ניתק, אבל אז בזמנו התחילה יותר ללמוד על היהדות שלה, ואיך היא הגיעה לזה? כי היא פתאום ראתה שיש להם בבית כל מיני הרגלים, שאין אצל השכנים שלהם. סמנים מסוימים. כמו מה למשל? לא, לא, ביצה, לשבור ביצה בכלי נפרד לפני שמעבירים לה, תחשבי איזה מאות שנה זה עובר מאימא לבת, מאימא לבת. להדליק נרות ביום שישי, לא משנה באיזה שעה, אבל להדליק נרות ביום שישי, דווקא יום שישי. לא, היה להם עניין, אצלה בבית, עניין של ארוחה ביום שישי, בערב, כל המשפחה ביחד, לא ארוחה דתית. אבל מין מנהג כזה שעובר, היה להם כל מיני דברים שעברו במשפחה, למשל אנשים כאלה. אז היא לא ידעה למה. היא לא ידעה למה והתחילה לבדוק והיא גילתה שיש לה שורשים יהודים. זה השלב שבו אני פגשתי אותה. לא המשכנו את הקשר בינינו, זה היה כזה רק אנקדוטה כזה של, כאילו, מה לך ולחלה? ואיזה מיומנות, כאילו, זה לא... את זוכרת גם את האורחת שלי, את החברה שלי, הדסה? שהיא גיורת והיא גילתה, היא כל הזמן זה היה, היא רצתה להיות יהודיה, היא לא ידעה למה, עד שהיא גילתה שאחת מהסבתות שלה, והיא גיורת התגיירה לא לשם נישואים לא כלום, היא אישה מבוגרת. כן. אז בוודאי שיש. יש גיור כהלכה. אבל צריך, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו שמן, ושמן לא מתערבב, גם אם נורא רוצים לערבב אותו, זה לא מתערבב. זה לא מתערבב. אז גם זה לא מתערבב כשמישהו גויר? לא. מה פתאום? כשמישהו מתגייר אז הוא מתגייר, אז הוא יהודי. הגיור כהלכה. כשמישהו מתגייר הוא יהודי. אז הוא מתערבב. לא, בעצם הגיור עצמו, זה מה שלפחות לי הסבירו, בתבילה עצמה, מקבל מי שמתגייר את אותו ניצות שלנו יש. ניצות רוחני שלנו יש. הוא הופך להיות יהודי לכל דבר, זאת אומרת, מישהו שהתגייר, עשה גיור כהלכה והתגייר, ואפילו החליט שהוא נמאס לו ולא בא לו, רוצה לחזור לעץ, הוא עדיין יהודי. הוא נשאר יהודי. הוא נשאר יהודי ל-forever and ever, זה מי שעשה גיור כהלכה. אני לא מדברת על אלה שעושים שום דבר. אז כשאנחנו מדברים על בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, אנחנו צריכים לזכור שאלה שתילים של זיתים, לא של גויאבות, ולא של תפוזים, ולא של תפוחים. הם לא מתערבבים. ונגדל אותם לזה, לא להיות חברים, אני לא אומרת את זה. זה לא זה מה שאני אומרת. אבל שיבינו שכשלהקים משפחה, זה כבר סיפור אחר. זה משהו אחר. צריכים להישאר שמן עם שמן, לא מתערבב עם הדברים אחרים. אבל אם יש אופציה להתגייר, אז אני מדברת אבל על גיור, על אמת, לא על גיור. לא, על אמת. כן. עוד פעם, אלה שבאמת מעוניינים בזה, אני מאמינה שיש להם בנשמה משהו מדורי דורות שנמצא שם. ואחרת אני לא, אחרת אי אפשר להסביר את זה, למה שמישהו יבחר מרצונו החופשי משבע מצוות לעבור ל-613. לימודים מאוד מאוד קשים. או אישה שמתגיירת. מאוד קשים להיות יהודי.
היא לוקחת על עצמה כיסוי ראש, היא לוקחת על עצמה מקווה, לוקחת על עצמה כשרות, לוקחת על עצמה מלא דברים שהם מאוד לא פשוטים. גם ליהודיה זה לא פשוט. אחת כמה וכמה שבא ממישהו שבא ממקום אחר לגמרי. עבודה יותר קשה מאשר... הרבה יותר קשה. הדרך שלהם יותר מורכה ויותר קשה. הרבה יותר קשה. זה עבודה. בסדר, זה לא עבודה. אז כשאנחנו... זה השקעה מגודה. כשאנחנו עושים השוואה, למשל, בין נרות שבת לנרות חנוכה, מה יותר חשוב? איזה נר יותר חשוב? אז היינו חושבים שנר חנוכה יותר חשוב. כי נר חנוכה זה מפרסם את הנס, של הנס הגדול שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, מדליקים נר של חנוכה, זה קידוש השם לפרסום הנס, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני מעדיף נר של שבת. אם אין לך שמן, בחנוכה למשל, להדליק גם חנוכיה וגם נרות שבת, תדליק נר שבת, אל תדליק את החנוכיה. ולמה? כתוב לנו בגמרא במסכת שבת, נר חנוכה ונר ביתו, נר ביתו עדיף משום שלום בית. למה? אמרנו כבר שאור בבית זה טוב בבית. אז אם כל כמה שצריך לפרסם את הנס, החשיבות שיש למערכת היחסים של גבר ואישה בתוך הבית, חשובה לקדוש ברוך הוא הרבה יותר מאשר קידוש השם שלו, מאשר פרסום הנס שלו. יותר חשוב לו מה נמצא אצלנו בבית. זה שגבר ואישה חיים בהרמוניה ויש להם שלום בית, חשוב לו הרבה יותר מלהדליק נר של חנוכה. עדיף נר שבת. נר שבת יותר חשוב בשבילו. אז אנחנו למדנו בשיעור הקודם, מי שלא היה, אנחנו נזכיר, שכתוב בגמרא, איש ואישה זכו, שכינה ביניהם, לא זכו אש או חלטן. כך כתוב בגמרא. מה זה אומר? איש זה א' י' שין. אישה א' שין ה'. א' ושין באיש, א' ושין באישה. האות המיותרת באיש היא י', והאות המיותרת באישה היא ה'. י' וה' זה שם השם. אם איש ואישה זוכים ויש להם שלום בית, הקדוש ברוך הוא בא לשכון איתם. יש איש ויש אישה. אבל אם הם לא זכו, והקדוש ברוך הוא מסתלק, מה נשאר? אש. אש ואש. אש אוכלת. אש, אש בבית. אין שלום בתוך הבית. שלום בית כל כך חשוב לקדוש ברוך הוא, שהוא בא ממש לשכון עם הזוג בתוך הבית שלו. עד כדי כך זה חשוב. מבחינת הקדוש ברוך הוא. ממתי נוצר המנהג להדליק נרות של שבת? איפה אנחנו נפגשים את זה? שרה אימנו. וככה גם כשרבקה הגיעה, אז ככה הוא ידע את התפקיד שלי. לא בגמרא. בבראשית. בבראשית, כן. בבראשית זה כתוב. כן, בבראשית, איפה אני אראה לך את זה. אנחנו נגיע לזה תכף. היה לנר, לשרה היו שלושה דברים שהתרחשו בעול שרה. היה לנר שדלק מליל שבת לליל שבת, היה ענן על האוהל, שזה טהרת המשפחה, והייתה האישה תמיד מצויה. הפרשת חלה. זאת אומרת, אלה שלושת המצוות של האישה, שראשי תיבות שלהם זה חנה. חלה, נר ו... לא, חלה, נידה והדלקת נר. והדלקת נר. אז זה משם. זה משם מתחיל. כשרבקה נכנסה לאוהל, אז נכון, הענן היה מעלה. כן, כששרה נפטרה, הנר נחבא, הענן נעלם, וכשרבקה הגיעה, הענן חזר, אז יצחק הבין שזה שידוך משמיים. אז אנחנו מבינים שבלי הקדוש ברוך הוא בתוך הבית, אם לא מכניסים אותו לתוך הבית, לא עושים לו מקום, אז אש אוכלת אחד את השני. זה בית שנשרף. כי אין שום דבר שמאזן, אין שום דבר שממתן, אין שום דבר שמדריך, כן? מה נכון ומה לא נכון. אין שום מקור רוחני שאפשר לשאוב ממנו שידריך הלאה. זה המקור שלנו. אז להדליק נרות שבת זו סגולה לשלום בית, ולהדליק בשמן זית זו סגולה לילדים, שכמו השמן גם הם יצופו מעל השאר. אמן. אמן. תמיד אבל, שתמיד יצופו מעל השאר, וכך אנחנו מגיעים לתמיד שלנו. המילה תמיד מופיעה לנו בפרשה 7 פעמים. הפרשה שלנו מתחילה בתמיד ומסתיימת בתמיד. זה מתחיל, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו לך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד,
ובסוף כתוב, ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים, יקטירן הקטורת תמיד, לפני השם לדורות אחד. ובאמצע יש לנו עוד כל מיני תמידים. אבל הציווי לעלות נר תמיד, חוזר עוד פעמיים גם בפרשת אמור בספר ויקרא. כתוב, צו את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זכרתית למאור להעלות נר תמיד, וגם כתוב, על המנורה התאורה יערוך את הנרות לפני השם תמיד, פעמיים תמיד. מחלקי המים זה אתר מקסים באינטרנט שנקרא מחלקי המים, כי תורה נמשלה גם למים. לא כתוב מי האנשים שם, אין לי מושג מי כותב שם, אבל זה עומקים שאי אפשר אפילו לתאר, כאילו באמת, זה לא עם העולם הזה. איך קוראים להם אותם? מחלקי המים. יש גם שואבי המים, אבל אלה מחלקי המים. באמת, את אומרת את זה? כן. כן, כן. מכירה את שואבי המים, אני מכירה, אני לא מכירה את האתר. אבל... כן. אז השאלה הראשונה, הם אומרים, היא מתבקשת, מה פירוש המילה תמיד שמופיעה בפרשה שלנו ובשני הפסוקים של פרשת אמור? למה הכוונה תמיד? האם הכוונה שהנר יהיה נר תמיד, כמו בבית כנסת, כזה נר תמיד, זאת אומרת אחד שדולק כל הזמן, כל הלילה, כל היום, נונסטופ, או האם התמיד הכוונה כאן על הפעולה? האם התמיד הכוונה להדליק את הנרות תמיד, כל יום תמיד, או פעם בשבוע תמיד, או whatever? אז הם שואלים, להעלות פסיק, נר תמיד, או להעלות נר תמיד. למה הכוונה? למה התכוון המשורר? או להעלות נר בהתמדה? לא, אבל אנחנו מדברים על המילים של הפסוק. האם זה להעלות נר תמיד, או להעלות נר תמיד? אז מזל, באמת מזל שיש לנו את רשי, כי בגאונות, באמת בפשטות ובגאונות, הוא עושה לנו צ'יק צ'ק סדר. מה הוא כותב? הוא אומר, תמיד... כל לילה ולילה קרוי תמיד. והוא מסביר איך הוא הגיע למסקנה הזאת, של כל לילה ולילה. כאילו הלילה ובלילה הבא ובלילה הבא. איך הוא אומר את זה? במדבר יש לנו את הפרשות על העולות, ויש עולה שנקראת עולה תמיד. אבל כשמסבירים, כשהתורה מסבירה לנו מה זה עולת התמיד ואיך עושים אותה, אז מדברים על יום אחרי יום. לא על כל הזמן, אלא פעם ביום. זה נקראת עולה תמיד, אבל היא פעם ביום, העולה תמיד. וגם בספר ויקרא מדברים על המנחות חביתים. יש גם כן איזושהי מנחה, כמו קורבן. ועל מה כתוב שם ההסבר על המנחה הזאת? מחציתה בבוקר ומחציתה בערב. אז כמו לקחת אנטיביוטיקה, אחד בבוקר ואחד בערב, תמיד כל יום. נכון? זה על המנחות חביתים. ולחם הפנים שבבית המקדש מה כתוב עליו? גם כתוב תמיד, אבל כתוב משבת לשבת. זאת אומרת, לחם הפנים הוא כל השבוע תמיד, אבל מחליפים אותו כל שבת. לחם הפנים באמת נמצא כל הזמן תמיד. זאת אומרת, התמיד שאנחנו מדברים עליו הוא לא בהכרח כל הזמן. זה יכול להיות תמיד כל לילה, או תמיד כל יום, או תמיד בוקר וערב, או תמיד פעם בשבוע. כמו לחם הפנים כל השבוע, או תמיד כל הזמן, כמו באוהל של שרה אמנו. דרך אגב, אם את רוצה לחפש את זה, את כל הסיפור, זה בילקוט שמעוני. את יכולה לחפש, יש את זה גם באינטרנט, ילקוט שמעוני, לבראשית כף דלת. זה מסופר שם כל הסיפור. זאת אומרת, הרעיון של התמיד שהתורה מביאה לנו, זה רעיון של קביעות, של התמדה. זה הרעיון. נחישות ודבקות במטרה, לא עוזבים. תמיד, כל יום, כל יום, פעולה סיזיפית שחוזרת על עצמה over and over again. ולהבדיל אלפי הבדלות מהמיתולוגיה היוונית שבה סיזיפוס מתואר בתור אומלל מסכן שתמיד צריך לגלגל את האבן מלמטה למעלה, מלמטה למעלה, מלמטה למעלה. זה מובא בתור דבר הכי שלילי בעולם. כן, עבודה סיזיפית. מי רוצה עבודה סיזיפית? אוקיי? לעומת זה באה התורה ואומרת, לא, אנחנו רוצים תמיד. אנחנו רוצים תמיד, אותו דבר, כל יום, לחזור על עצמו, סיזיפי לגמרי. שני הפכים, פשוט תמיד. שני הפכים. אבל זה גורם להעמקה. למה? לעומק, זה שעושים כל דבר יום יום, נותן עומק. נכון, אם את מגלגלת באמת אבן,
על ההר, over and over again. זה כיוון ההפוך, כי היא מתגלגלת למטה, בדיוק. ואנחנו מדברים על משהו שעולה, אנחנו מדברים על להעלות. זאת אומרת שעם כל פעולה תמידית שאנחנו עושים, אנחנו עולים. אנחנו מעלים ועולים יחד עם זה. כי התמיד שעשינו היום גרם למשהו אצלנו, מחר שאני עושה את התמיד, אותה תמיד אני כבר אחרת. אני לא אותה אחת שהייתי היום כשעשיתי. כי ברגע שכבר עשיתי את הפעולה, מחר שאני אעשה אותה, יש לי כבר ניסיון של פעם אחת שעשיתי. כמו להיות במדרגה כזה. בדיוק, זה כמו לעלות במדרגות. בדיוק כמו לעלות במדרגות. אז כשאנחנו מבינים שאנחנו מתייחסים כאן, אנחנו מתייחסים כאן, איפה אני? כן. אנחנו מתייחסים כאן על למושג שבא להעביר איזשהו רעיון, איזושהי תיאוריה, איזשהו מסר יש כאן בשבילנו, שיש חשיבות מאוד, התורה נותן חשיבות מאוד גדולה ליכולת של בן אדם להתמיד במשהו שהוא כביכול סיזיפי, כי הוא חוזר על עצמו over and over כל הזמן, כדי להגיע לאנשהו, כדי להגיע להישגים, כדי להגיע לאיזושהי מטרה. אנחנו, אם אנחנו נסתכל, אם ננסה להסתכל על ההיסטוריה, אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, רק עם עצמכם, על אנשים גדולים שהגיעו לדברים, אלה לא אנשים שיום אחד קמו והיה להם, אלה אנשים שעבדו ללא לאות בהתמדה, עד שהם השיגו את מה שהם רצו להשיג. הם לא הניחו. היה להם כמובן גם מזל, היה להם סייעת הדשמה, היה להם עוד הרבה דברים אחרים. אבל היה להם גם את זה שהם התמידו ולא הניחו לדבר. הם לא עזבו. הם מכשולים, הם גם נפלו כמה פעמים. בסדר גמור. אבל הם עדיין התמידו. זה הקטע. זה הקטע. יש לנו, על המקרר שלי, יש לי מלא מגנטים. אנחנו אוהבים כל מקום שאנחנו נוסעים להביא מזכרת מגנט. אבל יש לי גם מגנטים עם כל מיני אמרות שפר. אז יש לי מגנט אחד על המקרר של הנרי דיוויד תורו, ציטוט שלו, שאומר ככה, לכל פגיעה מדויקת במטרה קדמו 200 ניסיונות כושלים. אוקיי? זאת אומרת, הנה העניין הזה של ההתמדה. אם הבן אדם היה מפסיק אחרי פעם אחת שהוא נכשל, לעולם לא היה פוגע בצורה מדויקת במטרה. אם הוא היה מפסיק אחרי 5 פעמים, זה גם לא היה קורה. הוא לקח סתם מספר, 200 ניסיונות. זה לא בהכרח נכון. אבל הרעיון הוא שזה המון. כדי להגיע לפגיעה מדויקת במטרה, המון ניסיונות כושלים צריכים להיות. המון. זאת אומרת, שכדי להגיע למטרה, אני חייבת להתמיד למרות הכישלונות. למרות הכישלונות. והמגנט שלידו זה של אוליבר ונדל הולמס. הוא היה שופט בית המשפט העליון בארצות הברית, נפטר במאה הקודמת. הוא אמר, הדבר המשמעותי בעולמנו הוא לא איכן אנחנו כרגע, אלא לאיזה כיוון אנחנו מתקדמים. למה אני שמה את שניהם ביחד? כדי שאפשר יהיה לעמוד בכישלונות, ב-200 כישלונות האלה, להגיע למטרה, אני צריכה לזכור כשאני נכשלת, שזה לא זה שנכשלתי מה שחשוב כרגע, אלא זה שאני בכיוון, אני בכיוון לאן שהוא, ואם אני אמשיך אני אגיע, בעזרת השם אני אגיע. לאן שהוא אני אלות לאן, אבל לאן שהוא אני אגיע. זה כבר סיפור, זה כבר סיפור פילוסופי אחר שנדבר עליו בפעם אחרת. אנחנו יודעים לאן את תגיע. לא, נדברת על הרעיון הזה, יש את הרעיון הזה של המכתב, של ז'אק לקאן, המכתב שהגיע ליעדו, אבל אני מספר אותו פעם אחרת. זה סיפור פילוסופי גדול, נדבר עליו פעם אחרת. זה לילה ארוך. השאלה, הוא שואל, האם כשאני שולח מכתב, והוא לא הגיע לאן ששלחתי, האם הוא הגיע ליעדו? כן. נכון. אתם יודעים למה? וזאת התשובה. כי זה שהוא הגיע לשם, סימן שזה היעד שהיה צריך להגיע אליו. לכן... אין במקרה. אין במקרה. כי במקרה אנחנו יודעים שזה רק מהשם. השם רקם. אין רק במקרה. אין במקרה. זאת אומרת, גם אם אני שמתי לעצמי מטרה להגיע, בגלל זה אמרתי, אני לא יודעת לאן אני אגיע, ובסוף אני אגיע לאנשהו. היא מורה, ושהמשיח יבוא. אמן. נתתי לך כבר. אמן. גם אם... המשכו לך בציציות. איזה ציציות? בציצים. בציציות שיש לך. היא לא רוצה שמשכו לה למעלה, לא למטה. כן. זה כן. אז השאלה הזאת נורא יפה, כי
אני כותבת מכתב, אני כותבת עליו כתובת, ואני שם אותו בתיבת הדואר, והוא מגיע לשכן. הוא לא הגיע לזה שלחתי. אז האם הוא הגיע ליעד שלו? אז כן, זה סיפור, זה פילוסופיה ארוכה, אבל כן, זה הגיע ליעד. למה? מכיוון... יש סיפה, אני אחפש אותו, יש סיפה, אני יודעת מי כתב אותו, גם מכתב שכתב מישהו ולא הגיע ליעד. אז יש ספר. אבל בסוף היעד שהגיע זה היה ספר, כן. אז הספר, אולי זה הספר הזה שאת מתכוונת, קוראים לו מכתבים מתאילנד. מתאילנד? מכתבים מתאילנד. לא מכירה. ספר. חבל על הספר. נו, אז למה את לא מביאה? תביאי. אין לי אותו. אני כנראה הלוויתי אותו ממישהו פעם, אבל את הספר הזה קראתי אותו, אולי הייתי באמריקה שנתיים שלוש, והרגשתי שמשהו עובר הצ'ייניזי בתאילנד, אותו דבר אני עוברת באמריקה. והוא הגיע, זה היה הגירה מאוד גדולה של סינים לתאילנד, והוא כתב מכתבים הביתה. והדבר אף פעם לא נתן אותו. למשפחה. הוא ישב וקרא אותן, והוא הוציא את הספר. הדבר, חצוף. אבל כן. אבל יצא לנו ספר. הוא לא ידע כמה חרם של רבינו מרשם. כן, שאסור לפתוח מכתב שלא שייך אליי. אבל אנחנו לא יודעים לפתוח, מדברים על זה שזה הגיע ליעד. היעד זה, אז אנחנו... ספר, אם יוצא לכם, תחפשו אותו. אנחנו נחפש, אנחנו נחפש. חבל על הזמן. לתאילנד. מכתבים מתאילנד. מתאילנד. מכתבים לתאליה זה אצלי, בבית. אז אנחנו יודעים ממסכת אבות, שזה אוסף של אמרי שפר של כל חכמנו זיכרונם לברכה, אבל אנחנו לא כולנו יודעים, אנחנו לא ממש יודעים שבעצם כל אמרת שפר כזו, בעצם מייצגת את הבן אדם, את הרב שעומד מאחוריה. זאת אומרת, מה שהוא אמר, זה הדבר שהוא חי לפיו. זה האני מאמין שלו, זה הג'רני שלו בחיים, זה מה שהוא עשה בחיים שלו בעצם. זאת אומרת, הוא בעצם נותן לנו את המוסר של השורה התחתונה של השיעור, שזה השיעור של החיים לדעתו, כן? כמו למשל, אם אין אני לי, מי לי, כל הדברים שמגיעים ממסכת אבות. אני מתארת לעצמי שזה עובד אותו דבר גם, גם על אנשים אחרים, ואם יש לי ציטוט של הנרי דיוויד תורו על כל פגיעה מדויגת במטרה קדמו 200 ניסיונות כושלים, הוא בוודאי עבר המון ניסיונות כושלים עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע כדי לכתוב כזה דבר. או אוליבר ונדל הום שכתב, הדבר המשמעותי הוא לא איך אנחנו נמצאים כרגע, אלא לאיזה כיוון אנחנו מתקדמים. גם הוא בוודאי התנסה בהרבה מאוד דברים לא פשוטים בחיים, ושרד אותם, והגיע כדי להגיד לנו, זאת המסקנה שלי מהחיים. שזה לא חשוב איפה אתה כרגע, אלא לאן אתה מתקדם. הם עברו את זה. אז כל הציטוטים האלה, זה בעצם מעבירים לנו איזשהו שיעור על החיים, איזשהו מסר לחיים, שהוא נורא נחמד. אחד הדברים שאנחנו נהגנו לעשות היום קצת פחות, כי אנחנו לא, אפילו בימי שישי כבר לא מגיעים שכולם נמצאים ביחד לשבת ליד השולחן, זה שהיינו אוהבים לשאול את הילדים כל אחד כאילו, להגיד לנו משהו שקרה איתו השבוע. זה כאילו לקחת בקטן שיעור מהשבוע, מה למדת השבוע, מה עשית השבוע, מה עברת, מה למדת על עצמך, מה למדת על החיים, מה לקחת איתך? כשילדים קטנים, זה דברים קטנים ונאיבים, אבל כשילדים מתרגלים לזה, וגם כשגדלים, התכנים הם נורא מעניינים, לשמוע בן אדם מה הוא עובר בחיים שלו, מה הוא חווה, איך הוא מפרש את זה, מה הוא עושה עם זה, איך הוא לוקח את זה, איזה שיעור הוא לוקח איתו לחיים. זה נורא מעניין להסתכל על זה. אם אני אגיד לנכדה שלי, תספרי לי מה היה. לא מה היה. מה היה היום? לא, מה למדת היום? מה למדת היום? לא למדת היום כלום? כלום, לא זוכרת, לא כלום. אוקיי. אז מישהו אמר לי, לא לשאול ככה. אוקיי. איזה שאלה מעניינת שאלת היום את הגננת? אוקיי. ואז היא פותחת את הפה ומספרת לי. שאלת אותה את זה והיא אמרה לך? כן. איזה שאלה מעניינת שאלת את הגננת היום? כי מעניין אותה בעצם. מה היא שאלת? לא, היא שאלת את המסגננת שאלה מעניינת היום. תדעת למה. ולא נשאל אותה איך היה היום, צפרי לי מה היה. כי זה יסנו. כן, כן. כי זה כלום. אבל ברגע שהתחלתי... יש משהו שלא נוח לי עם השאלה הזאת, אני אגיד לך אחר כך למה. ברגע שהתחלתי עם השאלה הזאת שלא נוח לך, אני מקבלת תשובה.
כן, אבל הבעיה שלי עם השאלה הזאת זה ששמת את הילדה במרכז, וזה לא מקום טוב לילדים להיות בו. זה הבעיה שלי, נדבר על זה אחר כך. אנחנו צריכים למצוא דרך שזה לא יהיה all about her. כי זה לא מצב בריא לילד להיות במרכז, דיברנו על זה. שואלים מה המורה אמרה. לא מה המורה, אולי צריכים לחשוב על איזשהו ניסוח, להגיע לתוצאה שאת מגיעה, אבל לא ככה לנסח את זה. איכשהו, אולי לשאול מישהו אחר, לא יודעת, שזה לא יהיה all about her, היא בכורה גם, זה לא בריא. שמעתי שיעור שאחד, איזה מעשה טוב עשית השבוע? כל ילד צריך להגיד איזה מעשה, גם מבוגרים, איזה מעשה טוב עשית השבוע. אז אחר כך הילדים כבר רוצים נכון. לעשות דברים טובים, שיהיה להם מה לספר בליל שישי. נכון. נכון. אז אבא, אם ילדים, ילדים קטנים זה שוב. דברים יותר נאיבים, אם גדולים זה כבר הופך להיות. למה צוחקים? הם שואלים בטח איזה ילד שבר, ואומר, באתי לכל הילדים. לא, שיגעו לי כמורה. איזה מעשה טוב עשית. כן. אז בוא נמשיך את הרעיון של התמיד. יש אמרה מאוד מפורסמת מהמקורות שלנו. אני רוצה להמשיך. יש אמרה מאוד מפורסמת מהמקורות שלנו, של בטוחה שאתם מכירות, מים שחקו אבן. והאמרה הזאת מיוחסת לרבי עקיבא, ומסופר באבות דרבי נתן, מסופר כך. בין 40 שנה היה רבי עקיבא ולא שנה כלום. מה זאת אומרת לא שנה כלום? לא חידש. לא למד. לא חידש. לא שינן. לא שנה. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר, מי חקק אבן זו? עמד ליד הבאר וראה איזה אבן שיש עליה סימנים שלא אופייניים לאבן. אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום. אמרו לו, עקיבא, אי אתה קורא אבנים שחקו מים. יש ביום פסוק, אבנים שחקו מים. זאת אומרת, אפילו את האבן הכי קשה, מים יכולים לשחוק. זה הכל שכחתי איך אומרים את זה, חלוקי נחל, כן, חלוקי נחל. עניין של זמן, אבל זה נחל. כן, זה התמידי, זה התמיד. הם משנים את כל הצורה של הערים, של הכל. זה התמיד, מיד, זה עוד הפעם, הסיזיפיות הזאת, החזרה הבלתי פוסקת על אותו דבר. מיד היה רבי עקיבא, דן קל וחומר את עצמו, הוא מיד הרגיש יותר טוב עם עצמו, זה שהוא שופט את עצמו כל כך בחומרה, הוא היה בן 40 כשהוא התחיל ללמוד תורה. והוא הלך לחדר עם הבן שלו בן השלוש, וישב עם ילדים בני שלוש בחדר, והוא הרגיש לא כל כך טוב עם עצמו. ואז הוא אמר, מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר את עצמו. מה זאת אומרת גם, לא לחומרה, הוא אמר, קל וחומר, אם את האבן המים הצליחו לשחוק, אז אותי בוודאי. כל מה שאני צריך להיות זה עקבי, עקבי ומתמיד כמו מים. מה רך פיסל את הקשה? דברי תורה שקשה כבזלת על אחת כמה וכמה שיחקקו את ליבי שהוא בשר ודם. אם המים שהם רכים פיסלו, חקקו את האבן הקשה, על אחת כמה וכמה דברי תורה שהם קשים כמו ברזל, לא תהיה להם שום בעיה לחקוק את הלב שלי שהוא לב בשר ודם. מיד חזר ללמוד תורה, הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי התינוקות. חזר אל החדר, למד עם התינוקות. את סוף הסיפור אנחנו כולנו מכירים, רבי עקיבא חוזר עם 24 אלף תלמידים, ואחרי המגפה הגדולה שהרגה את כל התלמידים שלו, שזה ימי העומר שלנו, נשארו חמישה שאיתם הוא הלך ופתח עוד הפעם, המשיך, לא עזב, זה לא כישלון קטן, זה נפילה רצינית שכל התלמידים שלך נפטרים. עם החמישה האלה פתחו עוד כולל, ובסופו של דבר עוד 24 אלף תלמידים הוא העמיד. זאת אומרת, מהטיפות מים שהוא ראה נופלות על האבן, מזה הוא לקח שיעור לחיים, והלך עם זה כמוטו גם ברגעים הכי קשים. הוא לא עזב את הרעיון הזה, זה הרעיון הזה של התמיד, שאם אני אתמיד, יהיה כאן בסוף איזשהו שינוי. למה? כמו שהמים שחקו את האבן. זה חייב יהיה לקרות. זה הודעה בשבילך? לא יודעת. אוקיי. אני לא מסתכלת. זה, על רבי עקיבא מסופר, יש מדרש,
שמשה רבנו עולה להר להר סיני והוא רואה את הקדוש ברוך הוא יושב וקושר כתרים לאותיות של התורה. אז הוא אומר לו, מה, זה, כאילו, מה, במה אתה מתעסק עכשיו? אז הוא אומר, לא, יגיע יום אחד ויהיה איזה מישהו שקוראים לו רבי עקיבא, שיכתוב פירושים נורא מעניינים על זה, אז אני מכין לו את זה. אז משה רבנו אמר לתראה לי אותו, אז הוא מראה לו, הוא אמר לו, אז למה אתה נתת לי את התורה? אתה צריך לתת לו את התורה. זה ככה אמר משה רבנו על רבי עקיבא. בשולחן ערוך אורח החיים, שזה שולחן ערוך שכתב אדמור זקן, רבי שניאור מילדי, כתוב, טוב מעט החנונים בכוונה, מהרבות בלא כוונה. מה זה אומר? הרבנית ימימה היא מביאה בשם הבעל השם טוב, הסבר נורא יפה בקשר לתפילה. תורת ימימה. לא, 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 זה לא זה. זה לא זה? לא, לא, לא. ימימה שאני אראה. את מדברת על ימימה אביטל, וזכרונה לברכה. אני מדברת על הרבנית ימימה מזרחי שתחיה. הרבה. אז היא מביאה הסבר נורא יפה מהבעל שם טוב על זה. היא אומרת שכשאנחנו מתפללים, יש עניין לעמוד בבית באותו מקום. לא לשנות מקומות, אלא לעמוד באותו מקום. לא סתם באותו מקום, על אותה בלטה. כאילו, על אותה משבצת ברצפה. היא אומרת, אז זה כאילו לעשות בתוך הבית, שזה משכן, לעשות קודש קודשים. כאילו, שיש מקום ספציפי שבו זה קודש קודשים. אבל למה? כי היא אומרת, את תתפללי תפילה אחת בלי כוונה, ועוד תפילה בלי כוונה, ועוד תפילה בלי כוונה, זאת תפילה אפס, וזאת תפילה אפס, וזאת תפילה אפס, וזאת תפילה אפס, ואז פעם אחת יצא לך תפילה, מה זה תפילה עם כוונה? ואז התפילה האחת הזאת מתווסף אליה כל האפסים שלה מקודם, ויוצא תפילה 10,000, יוצא תפילה מיליון, פי מיליון יותר עם כוח של כל העשרת, של כל האפסים שהיו לפניה. למה? כי זה בא באותו מקום, כי זה מאותו מקום, זה נמצא שם, זה מחכה, זה שרו שם במקום הזה. אז בעצם הרעיון הוא שאת עומדת באותו מקום על אותה משבצת, את כמו, את כמו הכהן הגדול, את מלכה, את מלכה בתוך הבית שלך, את כמו הכהן הגדול. ולמה? כתוב בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה. כך כתוב בתהילים. לרקמות טובה למלך. יפה. ובפרשה שלנו כתוב, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. הרב נתן אמרם, זכרונו לברכה, הוא כתב ספר שאלות ותשובות בשם משבצות זהב. והוא מסביר, יש בתורה שלנו פרשה מיוחדת, שמדברת על עשיית האפוד, ופרשה מיוחדת שמדברת על עשיית החושן. בין שתי הפרשות האלה מופיעה פרשה קטנה בת שתי פסוקים, וכתוב בה ככה, ועשית משבצות זהב, ושתי שרשרות זהב טהור מגבלות תעשה אותם, מעשה אבות ונתת את שרשרות האבותות על המשבצות. זה כאילו מה שמחבר בין המשבצות של האפוד למשבצות של החושן, השרשרות זהב האלה חיברו בין החושד לאפוד, ובגלל זה הם זכו לפרשה קטנה מיוחדת. משבצות הזהב האלה היו בעצם הבסיס של אבני השוהם, שעליהם נחרטו השמות של בני ישראל. והבגדים כאמור כתוב, לכבוד ולתפארת. מה זאת אומרת? קודם כל כבוד, קודם כל צניעות, קודם כל בת מלך פנימה, צניעות. אחר כך תגיע התפארת, משם מגיעה התפארת, משם מגיעה וואו, איזה פאר, איזה יופי. כי זה לא מפואר אם זה לא צנוע. לא ראינו בחיים לא את מלכת אנגליה ולא את הנסיכות שלה עם מכנסונים וחולצת בטן. עבר, עבר, לא הולכים ככה. הן הולכות לבושות בתפארת. בסופר צנוע הן הולכות. יפות מקסימות, מפוארות, אבל צנועות, נכון? זה המשבצת הזאת נותנת לך תחושה שאת במשבצת, שאת במשבצת כמו המשבצות של הכהן הגדול, הבלטה הזאת שאת עומדת עליה.
יש כמו שלמשבץ יש כוח לעשות את כל התפילות ולעשות מהתפילה אחת בכוונה את כל התפילות שהיו לפניה, שהיו בלי כוונה, לעת רצון יש בדיוק את הכוח הזה של תפילה אחת בכוונה. מה זה אומר? כל התפילות אמרנו שהתפללנו ככה לא ממש בכוונה, כי לא תמיד פנויים, לפעמים הראש עסוק בדברים אחרים, נאספות ביחד וממריאות למעלה רק בזכות התפילה האחת הזאת בכוונה. וזה מה שהאדמור הזקן מתכוון, שהוא אומר, טוב מעט תחנונים בכוונה, מהרבות ולא כוונה. זה מתווסף, כל הרבות ללא כוונה, הופכות להיות נהדרות, משהו טוב, מהמעט הזה שכן היה בכוונה. מהמעט הזה, כמו בעת רצון. אנחנו יודעים גם שמעט מהאור מגרש הרבה, הרבה מהחושך. מעט מהאור, הרבה מהחושך. כמו היום שזה זין באדר, שזה יום ההולדת ויום הפטירה של משה רבנו, וזה עת רצון עצומה לתפילה. למה? כי הרב רפאל אביטן אומר, לשים לב שבעצם אנחנו מדברים על היום הזה, על משה רבנו לפני שהוא נפטר, נאמר עליו, בעצם היום הזה, כתוב, השפת אמת אומר, שהיום הזה של פטירת משה רבנו, הוא יום גבוה בדיוק כמו יום כיפור. וביום כיפור אנחנו יודעים שנמחלים לבן אדם כל עוונותיו, וכל התפילות מגיעות ישירות לקדוש ברוך, ישירות תחת כיסא הכבוד. ואפשר להתפלל ולבקש על הכל ביום הזה. כתוב, כשקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו לעלות להר, ללכת לדרכו האחרונה, וידבר השם אל משה בעצם היום הזה לאמור. וכתוב לנו גם, בעצם היום הזה כי יום כיפורים הוא לכפר עליכם, לפני השם אלוקיכם. זאת אומרת, אותו עצם היום הזה של פטירת משה רבנו, יש לו את אותו כוח של יום כיפור. ואנחנו יודעים גם שיש שלושה דברים שהם קשים כקריאת ים סוף. בני, חיי ומזוני. בני זה הריון, פרי בטן, ילדים, משפחה, זוגיות, כל מה שקשור בבית. חיי זה בריאות. זה קשה כמו כקריאת ים סוף. ומזוני, פרנסה, קשה כקריאת ים סוף. שלושה דברים קשים כקריאת ים סוף. היום, יום זין באדר, זה עת רצון גדולה, את כל הדברים האלה, אמרת גפן, גזונת, פרנסה ונחת. פלוס, הוספתי לך, בני חיי ומזוני, את כולם ביחד, להדליק נר למשה רבנו, ובזכותו, לקרוא את שירת הים. שירת הים זה קריאת ים סוף. אז בזכות הקריאה הזאת, זוכר אנחנו כנראה קריאת ים סוף. זכינו? זכינו. אני לא האמנתי. בזכות הקריאה הזאת, אנחנו, שנזכה, קנינו את העלייה של קריאת ים סוף. מול כל הדברים בבית כנסת. שנזכה לישועה בבני, חיי ומזוני. אמן. תחשבו על זה שבעצם אנחנו מדברים על תמיד, משה רבנו היה האומן של ההתמדה. לא היה יותר מתמיד ממנו, לא היה דבר כזה. איזה עקשנות הייתה לו, איזה התמדה להגן על עם ישראל עד כדי כך שהוא בא ואמר לקדוש ברוך הוא, ואם לא, מכן נינה מספרך. אם אתה לא סולח לעם ישראל, חוק אותי מהספר שלך, לא רוצה. אני הולך, אני איתם. אם אתה לא סולח להם, אני גם איננו. תמחוק אותי מהספר, לא רוצה. וזה היה לגבי חטא העגל, וכשהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא נכנס לארץ ישראל, מה הוא עשה? ואת חנן עמד והתפלל לקדוש ברוך הוא 515 תפילות. אם זה 515 תפילות, לא 200 ניסיונות כושלים, 515. לא עזב, לא הרפא, זה כמו בולדוג, שתופס ולא עזב, לא עזב, זה הקשנות. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. למה? כי הוא ידע שמתפלל עוד תפילה אחת הוא היה חייב להיענות לו. יש מכסה לתפילות. אז אנחנו מדברים כאן על משה רבנו שהוא ממש מתמיד. המתמיד. אתם מכירות את המתמיד? שמעתם על המתמיד? חיים נחמן ביאליק? חיים נחמן ביאליק היה תלמיד בישיבת וולוז'ין בליטה. והוא כתב סאגה שנקראת המתמיד. ואחת השורות במתמיד זה, ומי אתה שמיר?
מי אתה חלמיש לפני נער עברי העוסק בתורה? מה הוא אומר? הוא בעצם מביע התפעלות מאוד גדולה מהכוח שיש לנער עברי, לילד יהודי, לעסוק בתורה. מאיפה יש לך את הכוח הזה לעסוק ככה בתורה? מאיפה ההקשנות? מאיפה ההתמדה הזאת? הוא אומר, מה אתה שמיר? מה אתה חלמיש? מה זה שמיר וחלמיש? שמיר וחלמיש אלה האבנים הכי חזקות שיש. כתוב על השמיר שהיו חורטים איתו על ברזל, היו חורטים איתו על אבנים. הייתה גם תולעת שמיר שאפשר היה איתה לחתוך אבנים שבנו איתה בית המקדש. אסור היה לבנות את המקדש הרי עם ברזל. השמיר היה משהו מאוד מאוד חזק, אבן חזקה מאוד, שהייתה חזקה יותר מכל האבנים האחרות. הייתה יכולה לחרוט על אבנים אחרות, לשבור אבנים אחרות. הייתה יכולה גם חלמיש, לפי מה שאני הבנתי במה שכתוב, שהם כותבים שבתרגומים הארמיים מובא שהשמיר זה מקביל לחלמיש. זה מה שהם אומרים בזה שאני הסתכלתי. אבל בכל מקרה הוא אומר, ההתמדה הזאת זה כוח לשבור, לרוצץ, ממש לרוצץ את ה, כמו לחצוב, כמו שחוצבים בתוך מנהרה של אבן, בתוך אבני גזית, לחצוב, שמיר יכול לחצוב. ובאותו אופן הנער היהודי המתמיד הזה שהוא מדבר עליו מסוגל לשבת וללמוד תורה בהתמדה כמו אותם אבנים נחושות וחזקות. שלמה המלך אמר, ויד חרוצים תעשיר. מה זאת אומרת חרוץ? חרוץ זה משהו שהוא מתמיד. חרוץ הוא חורץ, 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 עד שהוא מבקע את מה שצריך לבקע. במה? בהתמדה. אנחנו מדברים עוד הפעם על התמיד הזה. אנחנו מבינים את הנקודה של התמיד. התמיד בעצם זה רעיון שבא לתת לנו את הכיוון של להבין שזה טוב שיש מטרה לנגד העיניים, אבל מה שהכי חשוב זאת הדרך. וצריך לשים את הדגש בדרך, על הדרך עצמה. כי הדרך היא יומיומית, כל הזמן, תמיד, כל יום, עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. מי שמתמקד רק בנקודת היעד, זה מחליש ומעייף כי זה רחוק. נקודת היעד יכולה להיות נורא רחוקה. אז אם מסתכלים רק לנקודת היעד, מאבדים את הכוח, נחלשים. וכשנחלשים, נופלים. אלה המקומות שבהם נופלים. אנחנו בחודש אדר, אז לא אדר א', באדר ב', נהוג שלפני פורים, בשבת שלפני פורים, קוראים את פרשת זכור, שמדברת על לזכור את המלאק. זכור את אשר עשה לך המלאק בדרך, בצאתכם ממצרים, אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוקים. זאת אומרת, מה קורה כשאתה בדרך, אבל לא שם ללב לזה שאתה בדרך? מה קורה כשאתה בדרך, אבל ממוקד במה היה או במה יהיה? אז אתה הופך להיות עייף. וכשאתה עייף וחלש, תופסים אותך בסיבוב. אי אפשר בעצם. ההתמדה היא הדרך. צריכים להיות ממוקדים בתוך הדרך. הדרך היא לא אמצעי להגיע ממקום למקום. הדרך היא העניין, ההתמדה זה העניין, שם משיגים את הדברים, שם אנחנו אוספים, זה כמו משחקי וידאו האלה, שבדרך אוספים כל מיני מטבעות ואוצרות, יש להם כל מיני אוצרות בדרך. זאת אומרת, הדרך זה הלהתחשל, הדרך זה הצמיחה, הדרך זה הגדילה, ההתנסות בעצם מאפשרת לבן אדם להתנוסס, כאילו להפוך, להעלות את ה... את הניסיון להפוך אותו לנס, לדגל, במובן של דגל. כשממוקדים בדרך שממוקדים בתמיד ובהתמדה, אז הבן אדם בעצם דרוך כל הזמן, ולא יכול לקרות מצב שכמו שכתוב בפסוק, אשר קרחה בדרך. מה זה קרחה בדרך? משהו מקרי. מקרי, כאילו במקרה תפס אותך. לא יכול לתפוס לך משהו במקרה כשאתה ממוקד לא שם, אלא בפה, בעכשיו, במה שזה. זה לא שהמטרה לא חשובה, אלא שהדרך משמעותית הרבה יותר, כי בדרך, הדרך היא זאת שבונה אותנו, לא המטרה.
למטרה אנחנו מגיעים כבר בנויים מהדרך. אז הדרך היא החשובה. ילדים הרבה פעמים יכולים להתלונן שמשעמם להם. משעמם להם בבית ספר, לא מעניין אותם. קודם כל, היום זה באמת קשה, כשיש גירויים כל כך מעניינים אחרים מסביב. אבל אחד הדברים שאני זוכרת, שאני אמרתי לילדים שלי הרבה, גם שהיו גדולים מאוד, גם בתיכון, אמרתי להם שהמורה שלהם זה לא activity center, ואם הם רוצים שלא ישעמם להם, אז שיתעניינו בכיתה, שיתעניינו בחומר. אם אתה מתעניין במה שעומד מולך, אתה עסוק בעכשיו, לא באיום, משעממת, איך היא מדברת, מה יהיה אחר כך. תנסה להתעניין, לא יכול להיות שעומדת מורה ומה שהיא אומרת לא, לא אין, אין דבר כזה. אם רוצים שזה יהיה מעניין ומתעניינים, אז יהיה מעניין. יהיה מעניין. זה אולי לא הכי מגרה את האינטלקטואל ולא הכי מלמד בעולם, ואולי אתה אפילו כבר מכיר את החומר הזה ושמעת וקראת, אבל עדיין עומד כאן בן אדם, מגיש לך את זה בדרך קצת אחרת, קצת שונה. לא יכול להיות שתשתעמם. זה עניין של בחירה, זה הדרך. אתה רוצה לבחור להיות משועמם, שב בכיתה ותהיה משועמם. אבל אתה יכול לבחור גם לא. אוקיי? כשילדים ממוקדים רק בציון שהם יקבלו, בשמה, קשה להתעניין במה שעכשיו. הדרך זה הלימוד, הדרך זה לעשות שיעורי בית, הדרך זה להגיע כל יום לבית ספר, הדרך זה התמיד הזה שמלמד את הילד, מלמד את המתבגר, מלמד את הילד בקולג', לא משנה, שכדי להגיע לאן שהוא צריך לעבור דרך רצופה, במרכאות, שיעמום סיזיפי. אבל זה מה שבונה אותך. אתה לא יכול להגיע להיות בן אדם חרוץ שמסוגל להקים, אני לא יודעת מה, חברת הייטק, בלי לעבור, בלי להיות מסוגל להשקיע שעות בדרך, בתמיד הזה. אי אפשר. יש פסיכולוגית בשם אנג'לה לי דוקוורט, והיא סיכמה מחקר שהיא עשתה בספר שנקרא גריט. קוראים לזה גריט. נעשו מזה כבר פועל מהגריט הזה. גריט בתרגום לעברית זה חצץ. או כוח סבל. עכשיו, זה נורא מעניין שכדי לבנות בטון, שזה אחד הדברים הכי חזקים שיש, הרוב של מה שיש בפנים זה חצץ. זה חצץ, מלט, כן, מלט, מים וחול. אבל יש בפנים חצץ, יש את הגריט הזה. הגריט הזה זה מה שמחבר, מה שמחזיק את זה, וגורם לזה להיות כל כך חזק. היא מצאה במחקרים שלה, היא התחילה בתור מורה בבית ספר, והיא הייתה מאוד מופתעת לגלות שההצלחה של התלמידים שלה בכיתה לא בהכרח תלויה במנת המשכל שלהם. זאת אומרת, ילדים שהייתה מצפה, מאוד אינטליגנטים, עם IQ גבוה, שהייתה מצפה שמאוד יצליחו, דווקא מצליחים פחות מילדים שבעיניה יש להם פחות IQ. אז היא עזבה את ההוראה, הלכה ללמוד פסיכולוגיה והתחילה לחקור את העניין, היא מצאה שהמדד להצלחה זה לא IQ, אלא היכולת להתגבר, להתמודד עם לחץ ולהתגבר על כישלונות. היא קוראת לזה, במילים שלה, נחישות. מה זה נחישות? זה לחפור בהתמדה, זה לא... אפשר ללמד את זה. היא אומרת שאפשר ללמד את זה. אפשר ללמד את זה. אפשר ללמד את זה. היכולת לגייס משמעת עצמית, תקשיבי לי רגע, אסתר, היכולת לגייס משמעת עצמית לאורך זמן, זה ההתמדה הזאת, אם זה מגיעים לנחישות. איך עושים את זה? במנות קטנות, בבייבי סטפס. בבייבי סטפס, נותנים לילד, זוכרת שדיברנו על מבחן המרשמלו? כן. מתחילים עם הדברים האלה, עם דחיית סיפוק קטנה, עם משהו קטן, ולאט לאט מגדילים, מגדילים את הטווח, מאפשרים יותר ויותר ויותר. ומלמדים את הילד, כן, להגיע למצב שהוא מסוגל להתמיד גם כשלא נוח לו, לבריאות, על האמת. היא כותבת ככה, משמעת עצמית גוברת על IQ בחיזוי ביצועים אקדמיים של בני נוער. משמעת עצמית משפיעה יותר על איזה ציונים הם ישיגו מבחינה אקדמית, יותר מאשר ה-IQ שלהם. ולא רק זה, לבריאות. הנתונים שאספנו, היא כותבת, מצביעים בבירור על כך שישנם תלמידים מוכשרים רבים שלא ממצים את הפוטנציאל שלהם.
למעשה, הנחישות לרוב לא מקושרת או קשורה באופן שלילי למדדים של כישרון. זאת אומרת, כישרון או IQ גבוה זה נהדר, אבל בלי היכולת לגייס התמדה בשביל להוציא את הדבר הזה מהכוח אל הפועל, הם מעלים אבק על המדף, אין מה לעשות איתם. בן אדם יכול להיות גאון, אבל בלי היכולת להתמיד ולעשות משהו כל יום, over and over again, אותו דבר בהתמדה, אין לו את הנחישות המשמעת העצמי, לא יעזור כמה אתה חכם, כן? כמה אתה מוכשר, כמה אתה, אם אתה לא מסוגל לעשות עם זה שום דבר. אנחנו בגדול צריכים לכתוב את זה. החיים זה לא ספרינט, זה מרתון. זהו. מי שרוצה, צריך, זה ריצה למרחקים ארוכים. זה לא, צריכים אוויר וצריכים יכולת, סיבולת למרחקים, לא סיבולת לקצר. אז אני מזכירה לכם לנצל את היום הזה שנשאר, זה כבר הסוף שלו. לא סוף שלו עד מחר. לא, זה התחיל אתמול בערב, אבל זה לא משנה. אומרים שבהילולה של צדיק זה שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי, הנשמה עדיין קרובה. אז תבקשו בזכות משה רבנו לקרוא את הים שלכם, הוא עומד שם ומחכה. כי זה גם כתוב לנו עוד הפעם, אפשר לקרוא, בוא נקרא את הפסוק הראשון עוד הפעם, את הפסוק של הפרשה שלנו. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כרטית למאור והעלית נר תמיד. עכשיו אני אקריא לכם את רק סימנתי בצהוב. ואתה, בני ישראל יקחו אליך להעלות תמיד. כל מה שנביא לו אליך, לך, אתה תמיד תעלה את זה למעלה, את הזה. לפני שאני סוגר את ההקלטה, אני רק רוצה להגיד איזה שיר בחרתי ולהקריא את המילים, ואז אני אסגור. בחרתי בשיר תמיד יחכו לך של לאה שבת. היא כתבה גם את המילים, גם את הלחן, גם את המנגינה, וזה הולך ככה. הו ילד, עבר זמן, נסעת לחפש רחוק מכאן, ואני מחכה לך. הו ילד שלי בעולם, ציפור אדם כמו כולם, מחפש את האופק. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים, מזכיר לי אותך. נחניה לי לפני הגשם, צרצרים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. או ילד, כששקט, אני יושבת במרפסת לנגן, מנגינות געגוע. או ילד, תשתדל להגיע לכאן מהר, ככה אני מבקשת, בשקט. זאת ההקלטה, אני אשמיע לך.